שלום לכל התלמידים היקרים שנמצאים בבית. שמי אפרת ברקוביץ' ואני מורה למוזיקה בבית ספר יבץ שנמצא בזיכרון יעקב. אני מאוד מאוד שמחה שהצטרפתם אליי היום לשיעור מוזיקלי חווייתי משותף. מיד נתחיל, אבל לפני כן בואו נראה מה נעשה היום בשיעור. היום נשחק את משחק הזיכרון, נלמד שיר חדש, נאזין ליצירה ונפעל בתנועות מראה, ונסיים במשימה יצירתית. אז מה אנחנו צריכים להביא לשיעור? אנחנו צריכים דף נייר, כלי כתיבה, עיפרון, עט וצבעים. זה יכול להיות טושים, זה יכול להיות צבעי פנדה, צבעי עיפרון, מה שתרצו ויש לכם בהישג יד. אז אני נותן לכם דקה, מחכה לכם כאן. קומו, הצטיידו במה שאתם צריכים להביא לשיעור. וזה גם הזמן שלכם לוודא שאתם יושבים בסביבה נוחה ונעימה, בלי הפרעות אם אפשר. אתם יודעים שבשיעור מוזיקה אנחנו לומדים להקשיב, ולכן אנחנו צריכים להיות פנויים להקשבה וללמידה, להיות מרוכזים. אז קדימה, אני מחכה לכם כאן, חזרו אליי. יופי, חזרתם אליי, מצוין. אז אנחנו מתחילים. אני מבקשת מכם לקחת את הדף שהבאתם וכלי כתיבה. עכשיו, אני אומר לכם שם של צבע, ואתם תרשמו בבקשה את הדבר הראשון שעולה לכם בראש. לא להתבלבל, זה שיעור מוזיקה. אתם מיד תראו איך זה מתחבר לשיעור מוזיקה. אז אני אומרת לכם שם של צבע, אתם רושמים את הדבר הראשון שעולה לכם בראש. לא לחשוב יותר מדי, ממש מה שעולה בראש. מתחילי. ירוק. תחול. תחלת. תחול. אדום. אפור. חום. זהוב. זהב. מה הדבר הראשון שעולה לכם בראש שאתם שומעים זהב? זהוב. לבן. וכחול. מה אתם מכירים בצבע כחול? מה עולה לכם בראש? יופי. ושחור. רשמתם? מצוין. מה שרשמתם זה מעולה. מי זו האישה שכאן בתמונה? אתם אולי מזהים אותה? היא מוכרת לחלק מכם? נכון. זו נעמי שמר, זכרונה לברכה, המשוררת מקיבוץ כנרת. נעמי שמר הייתה משוררת. מי הוא משורר? מה זה משורר? משורר, הוא נזכר במשהו, חושב על משהו, מתרגש ממשהו וכותב אותו לשיר. נעמי שמר, מעבר להיותה משוררת, היא גם הייתה מלחינה. מה זה מלחין? המלחין פוגש את המילים, קורא את המילים, ומחבר להם מנגינה. מעניין,
מה הצבעים האלו הזכירו לנעמי שמר? זוכרים את הצבעים מהפעילות הקודמת שלנו? מעניין מה הם הזכירו לנעמי שמר. אז עכשיו אני אבצע את השיר שנעמי שמר כתבה על הצבעים והלחינה אותו. אני מביאה את הגיטרה שלי. ירוק הוא הברוש וטחול הוא הים, אדום הוא התות ואפור הענן, חומה אדמה וזהוב הוא החול, הדגל שלנו לבן וכחול ושחור, אבי החלום האומר לצבעים למנוחה ושלום. ירוק הוא הברוש ותחול הוא הים, אדום הוא התות ואפור הענן, חומה אדמה הדגל שלנו לבן וכחול ושחור הוא החושך, אבי החלום אומר לצבעים ליל מנוחה ושלום. איזה שיר יפה נעמי שמר כתבה לנו. אבל בואו נראה עד כמה אתם הקשבתם לי. נשחק עכשיו את משחק הזיכרון. נזכר במילות השיר לפי ההקשרים שנעמי שמר נתנה לצבעים. מתחילים. ירוק הוא. מי ירוק? נכון מאוד. ירוק הוא הברוש ותחול. מי היה תחול? נכון. הוא הים. אדום הוא. מי אדום? התות ואפור. מי זוכה מה היה אפור בשיר? הענן. חומה. טוב, מי שזוכר. חומה אדמה וזהוב הוא. זוכרים? וזהוב הוא החול. עכשיו יש לנו חידה הפוכה. לולו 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 לבן וכחול. מי לבן וכחול בשיר? הדגל שלנו לבן וכחול. נכון מאוד. ושחור הוא החושך, אבי החלום אומר לצבעים ליל מנוחה ושלום. ילדים, איזו אווירה השיר השרה עלינו. מה אנחנו מרגישים עכשיו? אני בטוחה שהרבה מכם עונים לעצמם בבית אווירה רגועה, נעימה, נינוחה, שלווה. נכון מאוד. ומעניין אותי מאוד איך נעמי שמר כמלחינה, איך היא יצרה את האווירה הזאת, באילו מרכיבים מוזיקליים היא השתמשה כדי ליצור אווירה כל כך נעימה ורגועה. אז בואו נתחיל לבדוק את המפעם, המהירות. בואו נבדוק את המפעם של השיר. הושיטו שתי אצבעות, ו... מניחה את השלט. הושיטו שתי אצבעות, והכינו את כרית כף היד,
ואנחנו נבדוק את המפעם. יש לנו שירים עם מפעם מהיר, יש שירים עם מפעם איטי. בואו נבדוק, מתחילים. ירוק הוא הברוש ותחול הוא הים, אדום הוא התות. אוקיי, זה לא מהיר מאוד, גם לא איטי. יש כאן מפעם בינוני איטי. אוקיי, בואו נמשיך הלאה. מה דעתכם על המשפטים המוזיקליים בשיר? בואו נבדוק את המשפטים המוזיקליים. נשיר את המשפט ונסמן את אורכו בעזרת היד שלנו. אז בואו נכין. בואו נבדוק. ירוק. ירוק הוא הברוש ותחול הוא הים. מה אתם אומרים? ארוך קצר? בואו נבדוק עוד משפט. אדום הוא התות ואפור הענן. משפט ארוך או קצר? משפט מוזיקלי ארוך, נכון. משפט מוזיקלי ארוך. בואו נעלה שלב. עכשיו אתם תסמנו את אורך המשפטים, אני לא אעזור לכם עם הסימון, אני אנגן את המשפט בחלילית. הכינו את כף היד. מוכנים? אתם מסמנים, אני מנגנת. חומה אדמה. משפט ארוך. ממש משפט ארוך. יופי. ועכשיו בואו נבדוק רגע מה קורה בסוף המשפט. ירוק הוא הברוש ותחול הוא הים. אדום הוא התות ואפור הענן. גם אתם הרגשתם שהצליל בסוף ארוך יותר? תחול הוא הים, אפור הענן, וזהוב הוא החול. אז אנחנו רואים שנעמי שמר יצרה את האווירה הרגועה הזאת בשיר על ידי שימוש במפעם בינוני איטי, משפט מוזיקלי ארוך, ובסופו צליל ארוך מאפשר לנו שם קצת לקחת אוויר ולנשום, ממש. אז עכשיו תגידו לי ילדים, שיר שכזה רגוע ונינוח, שאפשר ממש לדמיין את הצבעים, ים, ענן. למה מתאים? למה מתאים השיר הזה, ילדים? נכון מאוד. מה אתם רואים כאן בתמונה? אריסה. נכון? השיר הזה הוא ממש שיר ערס. מה זה שיר ערס? שיר ערס זה שיר שהתפקיד שלו הוא להרדים את התינוקות. את הילדים. ובאמת נעמי שמר אמרה שהשיר הזה מיועד להרדים את הילדים הקטנים וגם את לפעמים הילדים הגדולים, אפילו בני 60, שגם הם צריכים לפעמים שמישהו ירגיע אותם. אז באמת נעמי שמר קראה לשיר הזה שיר ערס לה. את מי נעמי שמר מרדימה? שיר ערס לצבעים. נכון. אתם יודעים ילדים שבשירי ערס אני רוצה להגלות לכם שגם תבנית המקצב מתאימה ממש לתנועת הערסול של התינוק. בואו נבדוק רגע. טה-טה-טה, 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 טה-טה, טה-טה-טה, טה-טה-טה, לא להרדם שם בבית ילדים? אתם מכירים עוד שיר ערס? למשל, נומי, נומי, ילדתי, נומי, נומי, נים. הנה משפט ארוך, נכון? מצוין. אז ילדים, אתם כבר מכירים את המילים, מכירים את המנגינה. בואו אנחנו עכשיו נערסל את הצבעים בידינו. ראו לי, כולם בבית מכינים תנועת ערסל, יופי. נערסל את הצבעים ונשיר את השיר, שיר ערס לצבעים שכתבה והלחינה נעמי שמר.
ירוק הוא הברוש ותחול הוא הים, אדום הוא התות ואפור הענן, חומה אדמה וזהוב הוא החול, הדגל שלנו לבן וכחול, ושחור הוא החושך, אבי החלום האומר לצבעים ליל מנוחה ושלום. טוב מאוד מי ששר איתנו בבית. אתם יודעים ילדים, שהשיר ששרנו עכשיו מזכיר לי יצירה. יצירה שגם בה המלאכים השתמש באותם מרכיבים מוזיקליים שהכרנו בשירי האריס. לפניכם אתם רואים את התמונה של גבריאל פורה. גבריאל פורה היה מלאכים שחי בצרפת לפני יותר מ-100 שנה. בואו נכין את היד שלנו ונבדוק את המשפט המוזיקלי ביצירה שלנו. הכינו יד איתי. דו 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 דו. משפט ארוך, משפט מוזיקלי ארוך ובסופו צליל ארוך. דו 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 דו. הכרתם את המנגינה מתוך סיציליאן מאת גבריאל פורה? אז בואו עכשיו נאזין ליצירה. ובכל פעם שנשמע את המשפט המוזיקלי שאתם כבר מכירים, נסמן ביד את המשפטים, וכשנשמע מנגינה חדשה, רק נאזין ונחכה למנגינה המוכרת לנו. מוכנים? מתחילים. חזרה המנגינה שאנחנו מכירים.
בוא נסמן את המשפט. צליל ארוך. משהו חדש. אם תחזור שוב המנגינה שלנו. איזו יצירה נעימה. אז מה עשינו היום? מה למדנו? למדנו את השיר, שיר ארס לצבעים, שכתבה והלחינה נעמי שמר. למדנו על המרכיבים המוזיקליים בשיר ארס לצבעים. מפעם, איתי בינוני, משפטים ארוכים, מנוחה וסיום על ידי צליל ארוך. למדנו על המאפיינים המוזיקליים בסוגה שיר ארס. האזנו וליווינו בתנועה את היצירה סיציליאן מאת גבריאל פורה. אנחנו עכשיו נפרדים, ואני רוצה לתת לכם משימה. השיר של נעמי שמר כל כך יפה וציורי, אפשר ממש לדמיין אותו. אז עכשיו אני מזמינה אתכם לבחור כלי כתיבה, צבעים, לשבת מול הדף ולצייר בעקבות השיר, שיר ארס לצבעים, מאת נעמי שמר, כפי העולה בדמיונכם. ילדים יקרים, מאוד נהניתי איתכם היום. להתראות.